מתחילים בהרמות של הראש. אני בעצם רוצה להביא את האף שלי לעבר התקרה. תנועה שהיא לא כמו כן ולא, אלא דווקא הרמה גם של הסנטר וגם של המצח כלפי מעלה. אני משתדל להרים את כל הראש כיחידה אחת, גם להרים אותו וגם להוריד אותו, ראש לא נוגע ברצפה בין לבין. אני עובר ללעשות לא עם הראש. דגש חשוב כאן, הקודקוד של הראש ירצה ליפול למטה, עכשיו אני מתקן אותו, בעצם מעלה את הראש, זאת אומרת סנטר נשאר צמוד לעבר הצוואר, ואני מביט כל פעם לצד אחר, מנסה לא להזיז את כל הגוף, רק להזיז את הראש מצד לצד עד כמה שאפשר. אנחנו מתמקמים מחדש בין לבין, אבל משתדלים לא להוריד את הראש אם אפשר, עוברים לעשות כן עם הראש, המטרה היא לייצר כמה שיותר טווח תנועה, אז סנטר נוגע בחזה, ואז נפתח כמה שיותר אחורה בזמן שהראש באוויר, תנועה בטווח מלא, עוברים מכאן לאוזניים לכתפיים, המטרה פה שוב היא להביא את האוזניים לעבר הכתפיים, כל עוד הראש נשאר ישר, ולא את הכתפיים אל האוזניים. עושים 10 חזרות מכל תרגיל, כפול 3, מתקדמים יכולים לעשות כפול 4.